פרק ד. וישמע בן שאול כי מת אבנר בחברון, וירפו ידיו, וכל ישראל נבהלו. ושני אנשים שרי גדודים היו בן שאול, שם האחד בענה, ושם השני רחב, בני רימון הבארותי מבני בנימין, כי גם בארות תחשב על בנימין. ויברחו הבארותים גיטיימה, ויהיו שם גרים עד היום הזה. וליהונתן בן שאול בן נכה רגליים, בן 5 שנים היה בבוא שמועת שאול ויהונתן מיזרעאל, ותישאהו אומנתו ותאנוס, ויהי בחופזה לנוס, ויפול ויפסח ושמו מפיבושת. וילכו בני רימון הבארותי רחב ובענה, ויבואו כחום היום אל בית איש בושת, והוא שוכב את משכב עד צהריים. והן באו עד תוך הבית לוקחי חיטים, ויקוהו אל החומש, ורחב ובענה אחיו נמלטו. ויבואו הבית, והוא שוכב על מיטתו בחדר משכבו, ויקוהו וימיתוהו, ויסירו את ראשו, ויקחו את ראשו, וילכו דרך הערבה כל הלילה. ויביאו את ראש איש בושת אל דוד חברון, ויאמרו אל המלך, הנה ראש איש בושת בן שאול אויבך, אשר ביקש את נפשך, וייתן אדוני לאדוני המלך נקמות היום הזה משאול ומזרעו. ויען דוד את רחב ואת בענה אחיו בני רימון הבארותי, ויאמר להם, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי המגיד לי לאמור, הנה מת שאול, והוא היה כמבשר בעיניו, ואוחזבו, ואהרגהו בצקלג, אשר לתיתי לו בשורה. אף כי אנשים רשעים הרגו את איש צדיק בביתו על משכבו, ועתה הלא אבקש את דמו מידכם, וביערתי אתכם מן הארץ. ויצב דוד את הנערים ויהרגום, ויקצצו את ידיהם ואת רגליהם, ויתלו על הברכה בחברון, ואת ראש איש בושת לקחו, ויקברו בקבר אבנר בחברון.